טוב, שם השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברכה ונרוויח. אנחנו נמצאים בהקדמה ל"ב, דף ל"ד עמוד ב', במתוק מדבש זה ת' ו'. והנה איזבל אשת אחאב הייתה מכשפה גדולה, מה שנקרא בלשון נעז מכשפה לה. כזה הפסוק שהניחה את ישראל בכשפיה. וידע בכשפיה שהסתלקו נדב ואביהו בן אליהו אשר עליהם נתבשר, הנני נותן את בריתי שלום, שהוא היותו חי לעולם. ואז אמרה לו, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם, כיוון שהסתלק ממנו גזירת החיים והשלום. גם רמז לנדב ואביהו שישרפו באש הקטורת לסוד כנפש אחד מהם. אז כמו שאמרנו, המתנה הזו של נדב ואביהו הייתה על תנאי, שהוא משמר אותם בקדושה. ברגע שהוא לא הלך לבטל את הנדר של יפתח, גם הוא וגם יפתח שתיהם נענשו. יפתח נענש בזה שהוא מת איברים גופנית, והוא, אליהו, שהוא היה ברמה רוחנית גבוהה, הסתלק ממנו הנשמות של נדב ואביהו, ואז מה שקרה, איזבל הרגישה את הדברים האלה. כי מי שזוכה לרוח ונשמה נזירה אליה איננו מת, אבל ברגע שהם הסתלקו ממנו אז היא הבינה שיכולה להרוג אותו, ואז אמרה לו, כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. מי זה כנפש אחד מהם? אז לכאורה נראה לפי הפשט שזה נפש של אותם 400 נביאי הבעל שמתו, אבל בא הרב אומר כנפש אחד מהם זה נדב ואביהו שהם ביחד כמו אחד. כיוון שהסתלק ממנו גזירת החיים והשלום, גם מה שאמרה איזבל אליהו הוא רמז לנדב ואביהו שישרפו באש הקטורת, ולסוד מה שאמרה כנפש אחד מהם, דהיינו כנפש אחד משניהם של נדב ואביהו, וזה שאמר אחד מהם שהוא נפש אביהו כי הוא היה עיקר שהייתה נפשו מבחינת קין. וכיוון שהרגיש אליהו שנאבד ממנו המתנה הזו של נפשות נדב ואביהו, אז הוא פחד מאיזבל. מה פתאום הוא פחד מהמלך ישראל? הוא לא פחד, מ-400 נביאים הוא לא פחד, מהעוזראין הזו הוא פחד. אלא שהוא הבין שמשהו קרה לו. נדב ואביהו עכשיו עלו בסערה השמיימה, הוא ברח להר חורב. זה שכתוב באליהו, וירא ויקום וילך אל נפשו. רצה לומר, לפי שלא הייתה רק נפשו יחידית של ניצות יוסף, מפני כך נתיירה מאיזבל. האמת היא שהוא יכל פה עכשיו בלכתו להר חורב לעשות תיקון, אבל כשהוא אמר אני מקנא להשם צבאות ונשארתי לבד מהנביאים והתחיל להגיד קטגוריה על עם ישראל, איבד את הזכות שלו להיות נביא פה בארץ, ואז הקדוש ברוך הוא חילק את התפקיד שלו לשלושה. הוא אמר לו, לך תמנה את אלישע להחליף אותך, את יעול להיות מלך ישראל לטפל באחאב, ואת אחז להיות מלך ארם. ואחר כך חזר להרוויחם את נפשות נדב ואביהו במערת החורב פעם אחרת. הגם שכבר היו מתוקנות עם כל זה, באו לו לסיוע בעבודת הקדוש ברוך הוא, וזה שאמר להרוויחם, עד שעלה בסערה השמיימה. ואז אליהו התשבי שהוא משבט גד התעלה בשמיים ונשאר שם ושוב לא ירד עוד. וזה היה בשנת 47 לאלף השלישי בסוף ימיו של יהושפט מלך יהודה. עכשיו, הוא לא כהן? מה? אליהו לא כהן? יש יש פה שני דברים. מצד אחד הוא משבט בנימין, מצד אחד הוא משבט גד, מצד שני הוא פנחס שהוא כהן. אבל כל אחד מזה זה נשמה אחרת. בבקשה. בגלגול אחד. זה לא ברור בדיוק מה היה, אם זה היה אותו גוף או שזה היה גלגול או שזה... לא ברור המהלך, אבל בגדול זה נראה שזה הכל היה אותו גוף. בגלגול אחד. כן. וזה ישתרע על 800 שנה? מה? זה המהלך הזה ישתרע על 800 שנה? כל השנים האלה. ואליהו דשבט בנימין, זה שהיה בתחילה מבחינת עיבור ופנחס, מתגלגל אחר כך בגילוי גמור, באותו אליהו נזכר בספר דברי הימים. זה פה נתגלגל, פה נדבר כבר על ממש בן אדם אחר. ואליהו דשבט בנימין, זה שהיה בתחילה מבחינת עיבור ופנחס, מתגלגל אחר כך בגילוי גמור. זאת אומרת, לפי השיטה של הארי, זה לא אותו בן אדם, זה לא אותו גוף. התגלגל בגלגול גמור, באותו אליהו נזכר בספר דברי הימים, והוא מה שאמר כתוב, וירסיהו ואליה וזכרי בני ירוחם. אחר כך שנפטר, עלה והתחבר עם אותו אליהו תשבי שעלה בשמיים. הנה, שנפטר, כתוב שאליהו לא מת.
אז הנה, אז ממש רואים שלפי שיטת הארי, עם כל זה שהוא חי הרבה שנים, זה לא אותו גוף. ונשאר שם, והנה זה אליהו דשבט בנימין, הוא העולה ויורד תמיד לעשות ניסים לצדיקים ולדבר עמהם. ולהיות כחכמים היהודים שאליהו היה כלול מארבע בחינות הנזכרים לאל, שהם פנחס, נדב ואביהו, אליהו דגד ואליהו דבנימין. היו שניים היו? מה? היו שני אליהו כאילו? כן. אליהו דשבט גד ואליהו דרחל. אז מי תשבי והגלעדי? כן. מי בסוף מת? פנחס? מת אליהו דשבט גד עלה לשמיים בסערה, ושבט בנימין הוא אחר כך היה צריך למות ולהתחבר לאליהו דשבט גד. שתיהם היו כאילו נותן נשמה כביכול, שורש? זה היה בתקופה מסוימת, היו ביחד בפנחס. פנחס היה בו 4 נשמות. כן. אז זהו, הוא הסביר שם בהתחלת הדרוש, שכאילו, ברגע שהוא קיבל לשמות את נדב ואביהו, היו צריכים נשמות להדביק אותם, נשמות שהן דבק, תפקיד שהם להיות דבק, וזה גד ובנימין. אז מה, אז בן אדם שמגיע, שיורד מאורות ויורד ממה שהיה בגדולה, הוא יכול להניח שיצאו ממנו נשמות שהיו מעוברות בו? גם? כן. הוא מרגיש כאילו פחות בקדושה, פחות קרוב. ועד לקיצוניות של התפקרות? גם, כן. חס ושלום, כן, אבל גם יכול להיות. אבל לא פעם, זה לעבירות שלו, זה לא סתם. לא סתם בורחים ממנו שמות. פה הייתה עבירה של אליהו. בדקות, זה לא ממש עבירה, אבל בדקות לגדולה שלו זה גרם בעיה. ולהיות כחכמים היהודים שאליהו היה כלול מארבע בחינות הנזכרים לאל, שהם פנחס, נדב ואביהו, אליהו דגד ואליהו דבנימין, לא יודעים איזה בחינה מהם היא היורדת ועולה ומדברת עמהם. נחלקו בסברותיהם עד שהודיעם ואמר להם, רבותיי, מה אתם חולקים עליי? רוצה לומר בשבילי, דעו כי מבני בני אשר רחל אני, שכך כתיב ירסיה ואליה וגומר ומודיעם כי זו הבחינה דאליהו דבנימין היא המדברת עמהם. זה גם מסביר, יש איזה סיפור שאליהו העיר את, מי זה היה? רבי יהושע בן קורחה, ולקח אותו כשרבי עקיבא נפטר. יהושע גרסי. יהושע גרסי זה היה? מי? רבי יהושע גרסי. ואז אומר לו, מה, אתה לא כהן? אז הוא אמר שם שלא נטמע לצדיקים, לא נטמעים לצדיקים, צדיקים לא מטמאים. פה אפשר להבין שזה הבחינה השנייה שלו איש ירדה. אם זה אליהו התשבי שהוא משבט גד, אז הוא לא כהן, יכול להיטמע לרבי עקיבא. ולהיות כחכמים היהודים שאליהו כלול מארבע בחינות, לא יודעים איזה בחינה מהם היא יורדת ועולה ומדברת עמהם. ונחלקו בסברותיהם עד שהודיעם ואמר להם, רבותיי, מה אתם חולקים עליי? דעו מבני בני אשר רחל אני, שכן כתיב ירסיה ואליה, הודיעם כי זו הבחינה דאליהו דבנימין היא המדברת עמהם. ועוד אמר, ובחינה זו הנקראת אליהו דבנימין התחברה עם הבחינה הנקראת טיפת יתרו, שהיא עצם נשמת פנחס שנתנה לחיאל בית האלי. ומת חיאל ונתנה אליהו עמו כדקרבן. וזה גם קטע מוזר, כי חיאל הרי מת בזמן שהוא ניסה לעשות קטע לאליהו הנביא. אז מה פתאום אליהו הנביא לוקח אותה איתו? שמיים, אתה לא יודע, נראה לי שאחר כך חושב שם למעלה וצוחק על כל מה שקורה פה. יש פה קטעים שהם ממש מוזרים, כאילו. אמר הכותב רבי שמואל ויטל, מה שאמר אליהו נטלה את טיפת יתרו עמו, לא תמה שאליהו דבנימין נטלה והעלה אותה עמו כשנפטר. אלא נראה לנו דעתי כי שתיהם אנו טיפת יתרו עם מה שאנו קוראים נשמת אליהו דבנימין שהיה בעיבור פנחס ואליהו דגד נגריר באליהו שבנימין בגלגול גמור. עוד ראיה שזה שתי אנשים שונים. מעניין רק שאיך שקראו לכולם אליהו, זאת אומרת... מעניין. וכאילו ייחסו את זה לאותו בן אדם. אולי זה אחד שהתפצל, כאילו כל הנשמות שלו התפצלו. כן, זה... כמובן, כמובן. זה בן אדם אחר. לא, אבל כאילו בהיסטוריה תפסו אותם כבן אדם אחד, זה הקטע. לאותה הבחירה, כאילו תשאל פשטן, הוא אומר לך, אליהו לא מת, זה אותו אליהו שהיה מי... אבל יום רבי יעקב צמח אומר את זה. מה? שמה? זה אותו אחד.
אומר שהוא נעלה מהעין. אתה לא יכול להכחיש את הערים, מה? ככה רבי יעקב צמח בלב. הרב, הרבה זמן רוצה לשאול את הרב שאלה, ואני כל הזמן שוכח, זה לא קשור. בזוהר, כל פעם אני קורא אמר רבי חייא, אמר רבי יהודה, רבי שמעון מעט מאוד אומר. אז מה, זה... הוא אמר לו... כל ההידרות, כל הסליפת הצניעותה, כל רבי שמעון. כוחות אחרים... בסדר, כי זה תלמידים שלו, זה הכל מהחבורה שלו. בהשראתו. בהשראתו, אבל הדברים הכבדים שבאים אליו ושואלים אותו שאלות, אתה רואה שרבי שמעון מדבר, אז הוא מדבר. וכל הזוהר הוא בנוי, כאילו, המשניות של הזוהר, זה ספרה לצניעותה וההידרות. זה הכל רבי שמעון, כאילו. באותה בחינה נקראת טיפה דיוסף, נתנה אליהו יונה בן אמיתי, בן הצרפית. שהחיה אותו, שזה יונה בן אמיתי, זה בחינת משיח בן יוסף. וזה סוד מה שכתוב בזוהר פרשת ויקהל, וזה לשונה, תנא, יונה מחלה דאליהו כעתה. יונה הוא בא מכוחו של אליהו, כי הוא בן הצרפית, שהחיה אליהו. ולכן נקרא יונה בן אמיתי, על שם אליהו שנקרא אמיתי, כמה שאתה אומר, וכתוב באליהו, בדבר השם בפיך אמת. זה סוד מה שאמרו רז"ל בספר תנא דבי אליהו, שאמר אליהו הנביא, אותו הנער שהחייתי שהוא בן הצרפית משיח בן יוסף הוא. פירוש כי להיותו מטיפת יוסף, לכן הוא יהיה משיח בן יוסף במהרה בימינו. ושם גם כן בסיפור שם של אותו אחד שנפל לו הנשל הברזל, זה גם היה יונה בן אמיתי, שהם היו שם איפה זה היה? בבית אל או ביריחו, בסיפור שאליהו הלך איתם ונשל על הברזל, ואז הוא אמר זה משהו וביד צף הברזל. ומה שישאר אחר כך לעתיד לבוא לחלק אליהו עצמו האמיתי, הוא אותו אליהו לשבט בנימין. זאת אומרת שיבוא עכשיו אליהו הנביא לעתיד לבוא ויהיה מבשר הגאולה מבנימין. הוא יהיה אותו אליהו לשבט בנימין, כן. בעיבור נפשות של אדם אביהו ניתנו אל אלישע הנביא. בסוד עיבור, שעלה אליהו השמיים. מה זה הרעש הזה כל הזמן? מי זה מראה? וזה סוד מה ששאל אלישע מאליהו, ואי נא פי שניים ברוחך אליי. מה זה ואי נא? מה זה ואי נא? ראשי תיבות נא? נדב אביהו. הוא מפרש בספר הקנה, כתוב פי שניים הם נדב אביהו, והעניין הוא כי נא ראשי תיבות נדב אביהו שהם פי שניים, שתי נפשות, שהתעברו ברוחו של אליהו, גם ראשי תיבות. מה שאמר אלישע לאליהו, נא פי שניים ברוחך אליי, הוא נפש בה, יפה, נפש בה. ורצה לומר כי נדב אביהו שהם תחילת נפש להצילות האדם הראשון כנזכר לאל שבא אליך בעבור שערכת לזמרי, תתנה מטה אליי. זה לא, איזה מין בקשה זאת? תן לי שניים מרוחך. כן, כי הוא רצה, באמת מה שיצא בסוף, זה שכל מה שעשה אליהו, אלישע עשה פי שתיים. אבל איזה מין בקשה זו? אין פה בעיה. זה, אתה יודע, זה נקרא חוצפה דקדושה. זהו. זה אדם צריך שיהיה אותו דבר, שכבר יש עת רצון, לא לשחק, לבקש עד הסוף. הנה אלישע הוא משורש חנוך הנקרא מתת. שהוא מצד נשמה דאצילות הנקראת זיערא דעת האדם הראשון. ולכן הוא צריך לקח נפש זו לנדב אביהו שהם נפש לזיערא דעת האדם שהיו באליהו, לפי שאליהו זכה לרוח דזיערא דעת כנזכר לאל. ולזה אמר ברוחך אליי. זה מעניין, כאילו זה גם כן עוד ראיה מה שאלישע מבקש. הרי אליהו הנביא הוא בחינת סנדל, שזה המלאך הממונה בעולם העשייה. ואילו חנוך שהוא מתת הוא המלאך הממונה בעולם היצירה. כאילו היצירה גבוה מעשייה, ואלישע מיוחס למתת, לכן הוא מבקש פי שתיים. ולפי שאליהו זכה לרוח זרע דעת כנזכר לאל, אז זה אמר ברוחך אליי. גם רמז ברוחך בלשון יחיד על מה שהתבהר אצלנו. כי אביהו נפשו ורוחו משורש קין, אבל נדב נפשו משורש אחר, ורוחו משורש קין בלבד. מיד שרוחו לבד הוא משורש זה של קין, לכן אמר ברוחך, ולכן נקרא שמו אלישע. זאת אומרת, קיבל יותר דווקא מאביהו. ולכן נקרא שמו אלישע לרמוז,
כי היו בו נפש אדם הראשון ועשו משורש קין, כי בקין נאמר ואל קין ואל מנחתו לא שעה. בגלל שנתקן קין, דהיינו לשמות נדב ואביהו שנקראו באלישע, נקרא אלישע, כלומר לי שעה, הקדוש ברוך הוא מה שלא שעה אל קין בהיותו בלי תיקון. והוא זכה להיות נביא גדול והציץ אפילו בעלייתו של אליהו השמיימה ולא נפגע כמו שקין. האמת היא שבאמת אבל הוא שם נפגע, אבל כנראה זה בחינת התיקון. לא, כן, זה מעניין, כאילו אלישע הוא מתקן את קין, אבל אתה רואה שהוא עושה, הוא לא נפגע ממה שהבל עשה. תחשוב, ככל שאנחנו יותר מתקדמים בהיסטוריה, הקומפלקס נהיה הרבה יותר מורכב, כי כבר כל אחד הוא טעון תיקון על גבי תיקון על גבי תיקון. כל תנועה שאתה עושה זה תיקון. וכבר רמזתי לך למעלה כי פנחס נקרא אליהו להורות על עיבור נדב אביהו הבאים מן קין שנתקנו בו, כי באליהו יש אותיות אליהו או אליהו שמורות שתיקן את חטא קין שאמר לדין ולדיין כמובן למעלה. ובעצם פנחס שהוא אליהו הוא זה שמראה את הדין. לכן הוא בא פה גם כן לתקן כל מיני עיוותים. מתי הוא מתגלה? בגלל שיש איזה עיוות שאם הוא לא יתגלה אז העיוות הזה יתקיים ואז הוא מתקן את הדבר הזה. ולכן 3 אותיות אליי שבאליהו ישנם גם כן באלישע. להורות כי גם אלישע יש לי מתקן בג' אותיות אלה כמו אליהו. כל הדברים האלה חוזרים על עצמם עוד פעם בחלק ב' ששאר יהולים. בחלק ב' בסוף, אחרי שנגמור את שאר יהולים, יש שם איזה קטע מספר החזיונות של מערכו. ומערכו עצמו הוא משורש קין, אז הוא בעצמו מדבר עוד פעם להסביר את כל השורש של נשמתו. ובשביל להסביר את שורש נשמתו הוא חוזר עוד פעם לכל הדרושים האלה שהם קשורים להבנת נשמתו. אז בעצם חלק גדול מהדבר זה בשביל להסביר את מי זה היה מערכו, אבל זה רק מלמד אותך כמה שכל דבר מורכב. אם היה לנו הארי עוד כמה שנים, היה מצליח לתת לנו עוד הסברים על עוד שורשים בעולם, ואז היינו מבינים המון דברים שאנחנו לא מבינים היום. אבל מה לעשות? אין כלים, אז להבנת מאמר הבא נקדים בקיצור כי אלישע הנביא אמר שנחה עליו רוח אליהו עבר ביריחו ושם היו המים רעים וביקשו אותו אנשי העיר שיושיעם ועד לקח אליהו צלוחית חדשה ובא מלח והשליך אל המים והמתיקם. אתה רואה שכאילו המלח היה צריך להמליח את המים, המתיק אותם. הפוך, כן, הפוך על הפוך, כמו שמשה רבנו המתיק את מי מרה עם עלי ארדוף. שעלי ארדוף ידוע זה רעל מאוד, מאוד חזק. היה איזה רוסי אחד שעלה לארץ, הזמין את החבר שלו אליו הביתה ולא ידע, רצה לתת לו תה, אז הוא הלך לגינה, כתב כמה עלים של ארדוף, הרתיח לו את המים, נתן לו לשתות. הוא שתה תוך כמה דקות נהיה בר מינן. מה שעושה עלה של ארדוף, ממנו הרי עושים תרופה מאוד חזקה ללב. הוא משנה את הקצב לב. ואז ברגע שהוא שינה את הקצב לב, פשוט קיבל איזשהו סטרוק ומת. אבל עכשיו מתברר בשנים האחרונות שעלה ארדוף הוא תרופה מאוד חזקה. אם יודעים לעשות אותו במינון נכון, זה נקרא באנגלית אוליאנדר. זו תרופה לסרטן מאוד חזקה. בטורקיה עושים איזה תרופות לסרטן וגם תרופות לחורים. ראיתי שגם הרמב"ם כותב על זה בספרים שלו, אבל מפחיד לעשות את זה בשביל שיש לך ניסיון ממישהו שכבר עשה את זה, שלא יהיה, כן, הוא אומר שם לקחת עלים של ארדוף ולתגן אותם בשמן זית ולעשות את זה למשהו, אבל צריך לקבל את זה ממישהו שלא תעשה איזה נזק בלתי הפיך. איזה גיני ככה, שעשה את זה. ומשם עלה אלישע אל בית אל, ואז יצאו אליו נערים קטנים ולעגו לו. למה לעגו לו? הנערים האלה היו בנויים על הפרנסה של להביא מים.
מים מתוקים. לא היה מים מתוקים, אז הם היו הולכים ומביאים מים מתוקים ומוכרים את הקדם מים בשקל, אני יודע מה, פתאום יש מים, אז הלך הפרנסה שלהם. אז כיוון שהפרנסה שלהם הייתה לספק מים מתוקים לאנשי יריחו, ואתה עבדה פרנסתם, אמרו לו, עלה קרח, היינו, צא מכאן, שהקרחת עלינו את הפרנסה. עונמי זלזלו בו שהיה באמת קרח, ולא אליהו הנביא שהיה בעל שיער. ואינו במעלת אליהו לעלות השמיים. ואז אלישע ראה בנבואה שאין בהם ולא בזרם לחלוכית של טובה, וראה שהם גרועים מהגויים. למה? הוא ראה שכל האימהות שלהם התעברו בהם ביום הכיפורים, ולזה קיללם אלישע בשם השם. ואז יצאו מן היער 2 דובים נקבות עם 2 בניהם הזכרים. מי זה השתי דובים האלה? זה בלק ובלעם. בלו אותם. והם הורידו מהם 42 ילדים. 42 ילדים כי בלק ובלעם עשו 42 מזבחות. הם עשו את זה כאילו הסטרא אחרא עשתה את זה לקדושה. עכשיו הסטרא אחרא רוצה בחזרה את מה שעשתה לקדושה, ולקחה 42 יוצאות לתוך הקליפה. פה בא הפתגם הזה, פה בא הפתגם הרב, לא דובים ולא יער. כאילו באמת לא היו דובים ולא היו יער. נברא היער ונבראו הדובים. איך החיים? שמעתי את זה. מה שמפליא, שזה מופיע בדף היומי. כן? של היום לא? זה שאמר, וזה סוד מה שצעקו פה ילדים בנשאל הנביא, מה שכתוב, ואמרו לו עלה קרח, עלה קרח. הוא מובא במסכת סוטה שנקראו נערים לפי שהיו מנוערים וריקים מכל דבר תורה ומצוותיה. והעניין הוא במה שיתבהר לקמן, כי קורח בן יצהר הוא רוחו של קין מצד הרע. וקין פגם בזה שהרג את הבל, ואם קורח היה מכניע את עצמו לפני משה, שהיה מצד הטוב של הבל, הוא היה משה מתקנו. ולפי שלא הכניע את עצמו, אדרבה חלק עליו, לכן ירד חיים שאולה. איך רואים שהיה צריך להכניע את עצמו? משה זה 345, הבל זה 37. תוריד 345 פחות 37, יוצא קורח. 308. ללמדך שבעצם קורח הוא קיבל את כל הניצוצים הבלתי מתוקנים של הבל. ויחל, אם היה מתבטל למשה רבנו, היה יכול לתקן את עצמו. אבל כיוון ויקח קורח, מה לקח? לקח עיבור של קין, של רוחו הרעה של קין, לכן זה גרם לכך שימרוד במשה רבנו, ולכן ירד חיים שאולה. אמרו לו הילדים אלישע, שהיה משורש קין, לביישו לגדפו, עלה קרח, עלה קרח. הנה קורח ירד חיים שאולה, וצריך לעלות, ואתה נמשך משורש קורח, ואיך אתה רוצה לעלות בלי תיקון נשמת קורח? ידוע שכתוב צדיק כתמר יפרח, סופי תיבות זה קורח, שעתיד תבוא באמת קורח יתוקן. כי נשמה גדולה זה נשמה של קין. אז מה שייך להגיד שקורח היה מתבטל למשה ואז היה מתקן, משה מתקנו? אין לו בכלל את היכולת, הוא כולו החשפה של קין, הוא לקח את כל הרע של קין. חוץ מזה היה בו גם הבל. אז היה בו יכולת היה לו יכולת, כן. לבחור. כן. גם רמזו ילדים ואמרו כי הנה קורח בן יצהר גילחו משה, והיה קרח בשערותיו כנודע, ולכן גם אלישע היה קרח בשערותיו כמוהו, כי שורש נשמתו יש בה חדר ואחיזה מן קורח. וזה גרם שהתעברו בו אחר כך נפש נדב ואביהו, שגם הם משורש נשמת קורח. גם כמו שמשה רבנו עליו השלום הזכיר שם בן מ"ב שהוא בחינת גבורה והרג את המצרי. שהוא המצרי היה בו נפש קין שהוא מבחינת הגבורה שמצד הרע. כן, אלישע הזכיר שם בן מ"ב והרג מ"ב ילדים אלו כנזכר בזוהר. אז משה רבנו השתמש בשם מ"ב. איזה שם הוא השתמש? יש 2 דעות בזה. יש דעה אחת שהוא השתמש בכף איתף, ואחת שהוא השתמש ביוד כף שין, בשם מ"ב. אז... זה לא שם רב? כן, אבל יכול להיות גם... לא שם רב. המחל מיישב את זה. שמה? הוא יושב את 2 שמות של רבנו ארי. הוא אומר שבשם כף איתף, זה בשביל לעורר את הדינים, זה גם העיניים, הדינים קשים. ביוד כף שין זה היה לברר את הניצוץ, הוא תיקן את הניצוץ שלך. כתוב שם, כתוב נע גיבור דורשי ייחודיך כבוד שמרם. אז ייחודיך כבוד שמרם, בזה הוא רק את המצרי, ולעתיד לבוא נגד כל הרמר"א
אראה נפלאות, המשיח השתמש בשם נון ג' ד' להכות בגויים. לעתיד לבוא. טוב, אז הוא אומר, והרג את המצרי המצרי היה בו נפש קין שהוא בחינת גבורה מצד הרע. כן, אלישע הזכיר שם בן מ"ב ורק בן ב' ילדים אלו כנזכר בזוהר. ואחר כך התגלגל בחינת קין בחזקיה מלך יהודה, שגם הוא יכל להיות משיח. לרמוז על מה שאמרו ז"ל, אבל לא אמר שירה. אם היה אומר שירה, חזקיה נהיה משיח. כימי דור המבול, תלאו הקדוש ברוך הוא לקין ברפיון, פירוש שלא נגמר דינו, והדינו תלוי עד המבול. כתוב, וימח את כל היקום, היקום זה גימטריה עם הכולל קין. ללמד שהדין של קין היה תלוי עד זמן המבול. ואז במבול נמחק כל זרעו של קין, לא נשאר מקין כלום, כי נוח היה משת. יש שאלה לגבי אשתו של קין, של נוח. האם היא הייתה נעמה בת מתושלח, או שהיא הייתה נעמה אחות של תובל קין. אז אם היא הייתה אחות של תובל קין, אז היא מזרעו של קין. ואם היא הייתה ביתו של מתושלח, אז היא הייתה מזרעו של שת, ואז באמת מקין לא נשאר שום דבר. יש מחלוקת בזה במדרשים. ועליו נאמר, וימח את כל היקום שהוא קין, ועתה כשנתקן קין נקרא חזקיה, כי נתחזק קין מרפיונו. חזק יקו. ובו בחזקיה נתקנו ג' אותיות יקו מן אליהו הנביא, ובחזקיה זכה נפש קין אל חלק אחד משלושה חלקי הבכורה ראויים לקין, שהיה בכורו של האדם הראשון, והם כהונה ומלכות וחלק בכורה. כסיה בתרגום פסוק ראובן בכורי אתה, גם ראובן עצמו הוא משורש קין. ועתה בחזקיהו לקח נפש קין חלק אחד מהם שהוא כתר המלכות, והיה באמת מלך, אחד המלכים המשובחים ביותר שהיו לעם ישראל. לא היו הרבה מלכים כמוהו. דוד המלך, שלמה, חזקיה ויושיהו, זה היה 4 מלכים הכי מובחרים של מלכות בן דוד. וזה סוד מה שאמרו חז"ל, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח. ועתה אמרו לפי שהוא מן קין הבכור, ואמרו לי כך כתר מלכות לעולם, והיינו להיותו משיח עתיד לבוא, בטל שלא אמר שירה. אחר כך התגלגל לבחינת קין במתתיה בן חשמונאי, הנה שלנו חנוכה גם כן, שהיה כהן גדול ומלך, ואז זכה ביחד לשני חלקי הבכורה, ואחר כך התגלגל בעקביה בן מעללל. וכבר ביארנו כי קין נרמז בסוד עקב עשיו, לכן נקרא שמו עקביה, לפי שהעקביה הזה תיקן גם כבחינת מעללל בן קנן, לכן נקרא עקביה בן מעללל, אבל מענה שהוא עצמו עקביה בן מעללל הוא מת בנידוי. נידו אותו חכמים, אני חושב שהיה שם איזה משהו עם נטילת ידיים. שמותי? כן. הוא לא הסכים לדעת חכמים בנטילת ידיים, ואני חושב שיש שם 2 סיפורים ברמה, לא לכם זה הוא. אבל בכל אופן היה לו איזה משהו עם מצוות רבנן שהוא לא קיבל, הוא קיבל מרבותיו דבר אחר, ולא הסכים לקוף את דעתו לדעת חכמים, ושימתו אותו בסוף. ואחר כך התגלגל בחינת קין ברבי יוחנן בן זכאי, ולכן בפטירתו אמר אחינו כיסא לחזקיה מלך יהודה שבא ללוותו. למה בא ללוותו? כי הוא משורש נשמתו. להיותו משורש גילוי נשמתו, וגם בו זכה נפש קין לכתר כהונה של 3 כתרים שהיו שייכים אל קין הבכור. רבי יוחנן בן זכאי היה כהן, אז הוא גם קיבל כהן, גם בכורה וגם מלוכה. אחר כך התגלגל בחינת קין ברבי עקיבא בן יוסף, וגם בו נרמז בחינת העקב של עשיו שנאחז בו יעקב כנזכר בעקביה שהיו בו אותיות עקב, ובזה תבין מה שכתוב במדרש רות של הזוהר, כי יששכר הוא רבי עקיבא, כמו שהתברר לקמן, כי גם יששכר הוא משורש הזה של קין. וזה צריך להבין שהשורש הזה של עשיו היה שורש גדול מאוד. אם עשיו היה מתחתן עם לאה, אמרו הבכורה לבכור והצעירה לצעיר. אם היה מתחתן עם לאה, יכול להיות שהיה יוצא ממנו זרע של צדיקים. היה חוזר תשובה. אז לאה שמה. שמעתי באיזה דיס שהוא הביא לי כוכב, גם תמר, שאומר שהטוב של עשיו זה ארצות הברית, אמריקה, והרע של עשיו זה רוסיה.
באנגלית זה רשע. עכשיו, משהו. פה, יחסית לעשו זה טוב. ישר את הכל. סך הכל מה? סך הכל המלכות הזו היא השקיעה פה מיליארדים. נכון שהם עושים את זה לעניינים שלהם פה ושם, אבל תראה את הרוסים, קרים, הם לא יתנו לך פירור, לא יתנו לך. רוסיה, סוריה. האמריקאים פה השקיעו, חברים. כל פעם שהם עושים לנו משהו רע, הם מנסים איכשהו להתחנף אלינו. עכשיו עם איראן, אבל מצד שני הם מחלקים את נתניהו, ניתן לך עכשיו נשק, ורוצים לתת לו לשדרג את חיל האוויר. אחר כך נתעבר אחאב המלך שהיה משורש קין בסוד עיבור בשני הגאונים הנקראים רב אחא גאון ורב אחא משבחה גאון. כן, תקנם, כי הם משורש נפש אחאב המלך, ובהם נתקנו 3 אותיות אחא של אחאב, על ידי עיבור הנזכר. אבל הבית של אחאב נקרא ברבי אברהם גליד, כמו שהודעתיך בסוד גלגולי שורש נפש אחאב המלך. יש דעה שרבין היה אחאב. יש דעה שרבין היה גלגול של אחאב. עכשיו יצא ספר גלגולים, מי שרוצה לרכוש, יצא חדש, הדפוס. מה אומר? אז צריך לסכן שם מי זה אברהם גליד, לא יודע. יש לך פה ספר הגלגולים? הגלגולים, לא ספר הגלגולים, ספר הגלגולים, לא שאר הגלגולים. של... מתכות דבש, יש לו 2. הקדמה למד ג' הנה התבהר כי זיירה אלעד אדם הראשון עם נשמה רוח נפש שלו מצד עולם האצילות, והנפש שלו כמו שכתוב חזרה להיות חופפת עליו וניתנה בסופו של דבר לקין והבל. והנה חנוך שהוא מתת, הוא לקח נשמה דזיירה אלאה, אומנם קין לקח נפש של זיירה אלאה דאדם. נבין המאמר הבא, ומהו חלתו של עולם, נעתיק מה שכתוב בהקדמה כ"ט בתוספת ביאור. כי הנה באדם הראשון קודם החטא היה כל עולם מחצב הנשמות מאק דאצילות עד סוף העשייה כלולים בו. הרי יש 5 מחצבים, ובכל אחד יש אק ואביע. אז יש בהתחלה זה מחצב הספירות, שזה אלוהות, מתחתיו יש את מחצב הנשמות, מתחתיו מחצב המלאכים, מתחתיו מחצב הקליפות, ומתחתיו מחצב העולמות. בכל אחד יש אק ואביע. אז גם במחצב הנשמות יש אק ואביע, את החלק הכי גבוה ואת החלק הכי נמוך. וכשחתן נסתכלו ממנו כל עולם האצילות. והאריך והבא ועימם מעולם הבריאה, והאריך ליצירה ועשייה. ושארו רק זער ונוקבה בעולם הבריאה, ואבא ואימא וזר ונוקבה בעולם היצירה, ואבא ואימא וזר ונוק בעולם העשייה. עשינו בזמנו טבלה על הלוח על הדבר הזה. אשר ביחד הם 10 פרצופים, והנה כל פרצוף מהם כלול מ10 ספירות, וכל ספירה מהם היא גם כלולה מ10 ספירות, אשר ביחד הם 1000 בחינות. אשר 100 מהם הם כתרים, אשר מהם אנחנו מדברים כאן. והנה כל אחד מאלו 1000 בחינות כלול מנר נחיר, וביחד הם 5000 בחינות. והנה גם מאלו הכתרים נסקרו בחינות רנחי, לא נשאר באדם הראשון רק הנפש שבכתר. דהיינו מכל 5000 בחינות נשארו באדם הראשון רק 100 בחינות מהם, היינו הנפש שב100 הכתרים ההם. והוא חלק אחד מ50, וזה ביאור מה שאמרו ז"ל, כי האדם הראשון הוא חלתו של עולם, נשארה בו רק התרומה שיתרה ממאה, ובזה תבין בן השם, מאמר הבא. דעתה, כי כל הנפשות היו כלולות באדם הראשון, וכשחתן נתמעט, לא נשאר בו רק התרומה, נקראת תרה ממאה, נקראת חלתו של עולם. כי האדם הראשון נקרא חלתו של עולם, והודע כי מידה בינונית של תרומה זה 1 מ50. עין רעה זה 1 מ60, ועין טובה זה 1 מ40, ובינונית זה 1 מ50. אז 1 מ50 זה 2 מ100. הרי ולכן נקרא תרומה כי זה תרה מ100. ורוצה לומר ש100 הכתרים הנזכרים לאל נשארו בו רק בחינת הנפשות של הכתרים הנקראים חלתו של עולם, שהיא חלק ה50 כפי שנתבהר לאל. אז זה מה שאמרנו פה. אם תזכרו שיוצא, עוד פעם בואו נחזור רגע אחת שנבין את העניין. אז הוא אומר, כשחתן יזרקו ממנו כל עולם האצילות, כל עולם האצילות הלך. עכשיו, עולם הבריאה, אריך, אבא ואימא ירד, נשאר זב ונוק, נכון? ואריך ליצירה ועשייה, אז ביצירה ועשייה נשארו בו נוק, זה, אימא ואבא. אוקיי.
ונשארו רק זר ונוקב עולם הבריאה, ואבא ואמא וזר ונוקבה עולם היצירה, ואבא ואמא וזר ונוקבה עולם העשייה. זה הסברנו, הבנו. כאשר באצילות הכל הלך. אשר ביחד הם 10 פרצופים, והנה כל פרצוף מהם כלול מ10 ספירות. וכל ספירה מהם היא גם כלולה מ10 ספירות, יש לנו בסך הכל מה שנשאר 1000. אשר 100 מה1000 האלה זה כתרים, זה ברור, נכון? כי תחלק ל10, והכתרים הם מעשיר. עכשיו, כל הכתרים האלה, כל אחד מאלו 1000 בחינות כלול מניין אחרים, ביחד הם 5000 בחינות. והנה גם אלו הכתרים, עכשיו, מהכתרים מה שהיה, יש לנו עכשיו כמה כתרים נשארו? נשארו כתרים 100 בחינות, נכון? אבל מהכתרים האלה, כאילו יש 5 חלקים בכל כתר, הסך הכל זה 500 חלקים. אבל הרנחי, שכולם הסתלק, נשאר מה-500 חלקים 100 נפשות. ולא נשאר באדם הראשון רק הנפש שבכתר, דהיינו, מכל 5000 בחינות נשארו לאדם הראשון רק 100 בחינות. היינו הם הנפש שב100 הכתרים האלה. אוקיי, אז הבנו שבעצם מכל החלקים שנשאר, מהכתרים שלהם, רק הנפשות נשארו. של הכתר. של הכתר. כל היתר נפל לקליפות. זה נקרא חלתו של עולם. אז ככה, מה שאמרנו הסתלק למעלה, היתר נפל לקליפות ונשאר אצלו רק 100 כתרים. לכן זה מה שכתוב, שהוא שם עליו ידו והמעיט אותו ל100 אמה. כאילו לך תעלה עכשיו בחזרה, הכל. לך תחזיר מהקליפה את מה שנפל לך, ולך תעלה למעלה לאיפה שהיית. לכן המעיט אותו ל100 אמה? מה? לכן המעיט אותו ל100 אמה? כן. מה שייך? זה מראה לך, 100, מה זה רמז? זה 100 כתרים. 100 נפשות וכתרים. יש יחס בין הגודל לבין... זה לא היה, זה רמז, לא באמת היה, לא יודע מה הגודל שלו היה באמת, אבל זה רמז על מה שנשאר ממנו. לעומת הרוחניות העצומה שהיה האדם הראשון לפני אחר, ולעומת מה שנשאר, זה כאילו ש... מי זה ידו על מי? מה לא הבנתי? שם ידו עליו. נכון, ותשת עליי כפיך, הקדוש ברוך הוא כאילו שם את כפו על האדם הראשון, והם איתו ל100 אמה. כתוב ויסתתר אדם ואשתו בין עצי הגן. בהתחלה היה הגובה שלו עד השמיים, איך יכול להתחבות מתחת לעץ. ואמר, וגם בחינת תרומת נפש זו, ש100 הכתרים ששרה באדם הראשון ניתנה לקין, רוצה לומר מלבד נפש שזיירה יד הציוד הנ"ל, קיבל גם בחינת תרומת נפש זו. ושאר חלקי... עכשיו, ממה שהסתלק, אז הסתלק כל הנרנחי דאצילות. הנפש דאצילות חזרה להיות חופפת על הראש שלו, חוץ מה100 הכתרים ששרו בגופו. כל היתר נפל לקליפות. הנפש דאצילות נשארה חופפת מעל ראשו. את הנפש הזו הוא הוריש לקין והבל. ושאר חלקי כל הנפשות שהם רוח נשמה חיה דזיירה הילה, פרחו מהאדם כשחטא ועלו למעלה ואמר עוד ונשרו ממנו, ויש חלקים אחרים שנשרו ממנו ונפלו אותו רק קליפות. כבר הודעתיך כי קין מעורב מטוב ורע, רוצה לומר שלא תחשוב שהוא כולו רע. והוא, אחרת לא היה נולד, אז מה יש לו נולד עם כולו רע? והוא גם כן מוליד נשמות דוגמת אבל אחיו. כהזכר בסוף ידרא רבא בפרשת נשוא, מה זאת אומרת הוא גם כן מוליד נשמות דוגמת אבל אחיו? זאת אומרת הוא יכול, הכוונה יכול להוליד נשמות טובות. והנה מהטוב שבו מוליד נשמות צדיקים, מבחינת הרע שבו מוליד נשמות רשעים. והנה מבחינת הטוב שבו שבקין יצאו קנן ומעללל, כנזכר בזוהר פרשת תרומה. וגם ששם משמע שמעלל הוא בשורש אבל, אפשר לומר, כמו שתרס בבני אהרון בהקדמה ל"ב, שבחיי האדם הראשון נתערבו הנשמות, ויש מקום לומר שנפש עצמה מעורבת מכמה בחינות, ולפי זה נפשו שמעללל הייתה מעורבת מקין והבל. ועוד אפשר לומר שזה בנפש וזה ברוח, ולפי זה הנפש שמעללל הייתה מקין והרוח מהבל או איפכה. כדי להבין מאמר רבה עתיק בעזרת השם מה שכתב בבני אהרון, הנה כתב רבנו ז"ל בשאר הפסוקים, בטעם למה ראובן נטל חלקו בעבר הירדן שהוא חוט ארץ ישראל ולא בתוך ארץ ישראל, לפי שיעקב הוליד ראובן הייתה מחשבתו הוליד את יוסף, כי לבן הכניס לו את לאה תמורת רחל, ולכן נשמתו של ראובן יצאה מבחינת בגידה דרך נקב המים, שהוא דרך מוצא מותרי השיגים להשפיע על החיצונים, לכן לא זכה לחלק בכורה כבכור אמיתי, ויוסף לקח את בכורתו.
ואפשר לומר כי משום שהיה זה פגם ואחיזה לחיצונים חס ושלום בעיקר נשמתו, לכן פגם במעשה בלעה. וקרא פחז כמים, אחי כאמר משום פחז כמים שהיה בעיקר נשמתו, ראוי שאל תותר ביתרונות אלו של יתר שאת ויתר עוז, אלא שיש מקום לבעל דין לומר שלא אתה גרמת את זה, אבל אתה שעשית זאת כי עלית משכבי אביך במעשה בלעה, אז לא נשאר פתחון פה כלל ואיבדת הכל. ועל בגידה זו של יציאת נשמתו דרך נקב המים במקום נקב הזרע, כאמר להלן ששב בתשובה, ואז זכה שעל כל פנים שעל ידו נמשכה ובא חלק בכורה דקין ביששכר על ידי הדודאים שהביא. והם בספר הליקוטים שראובן תיקן הפחיזות והביא הדודאים ונתנו ריח, ואז על פתחנו כל מגדים ויזכור עולים את רחל ותלד את יתר שאת שהוא יוסף שקיבל הבכורה משני בניו מנשה ואפרים, ולאה ילדה את יתר עוז הדורש תילי תילים שהוא יששכר, ויש שכר בפעולתה של רחל, ולכן ישכב. מה זה ישכב? יש כ"ב אותיות התורה וזכר בהם ראובן אור בן, ובזה תבין מאמר הבא בעזרת השם. רק נולד ראובן בכור יעקב וזהו ראובן, רצה לומר בנו הראשון של האדם הראשון שהיה בעולם, קין. והיה ראוי שייטול חלק הבכורה של קין שהוא בכור האדם הראשון, רצה לומר שיעלה מדרגה למדרגה שיזכה נפש דאצילות דזיע רעילאה. אבל בגלל שיצאה נשמתו של ראובן דרך נקב המים, והכוונה השתן, ולא דרך נקב הזרע, לכן נפגע, בגלל שיעקב חשב על רחל והייתה זו לאה. ובשביל מעשה דבלעה, מה שהוא חזר ועשה עוד עניינים, תמיד אחרי מה אתם רוצים ממני, לא אני אשם, אבל ברגע שהוא עשה את המעשה של בלעה, איבד את הבכורה הזו, כמו שאמרת בפסוק ראובן בכורי אתה, יתר שאת ויתר עוז שהם בחירותה, כהונתה ומלכותה, וסוד יתר שאת היא הכהונה הנרמזת בקין, שנאמר עליו הלא אם תטיב שאת, וכיוון שחטא איבד הכהונה הנקראת שאת. אבל הוא עשה את החטא עם בלעה, הוא עשה את המעשה עם בלעה בגלל שאביו חשב, כלומר אביו נטע עבור. כן, אבל עוד פעם יש בחירה, לא חייב לעשות עבירות. הוא נמשך על זה. אתה מצמצם לבן אדם את הבחירה ובסוף אתה אומר לו שיש לך בחירה. לא משנה, אבל מה, זה לא נראה, לא ברור לך שבתור עורך דין שכל בן אדם נולד עם נתונים שונים, אתה לא פוגש אנשים שאתה ברור לך שהם, אין סיכוי שלא יפלו לפשע. אז מה אתה רוצה ממנו? אתה שם אותם בכלא על זה שהם עשו עבירה. בסדר, אבל זה העולם. בכל אופן, אתה רואה שאנשים שנולדו בתוך פשע, יש כאלה שיצאו משם. מה? לא כולם הולכים לפשע. יש בחירה, איך שלא תהפוך את זה. הנטייה שלו היא יותר חזקה מאדם אחר, אבל מצד שני, אם הוא יצליח לשבור את העניין שלו, תראה, הנה עכשיו נפטר עליו השלום אריק איינשטיין. הוא היה יחד עם אורי זוהר, עברו את אותו תהליך. מה נהיה מזה ומה נהיה מזה? יחד גמור, שני הילדים שלו התחתנו עם הילדים של אורי זוהר. יש לו 40 נכדים ונינים מהם. וזכה בגדול מצד זה, אשתו חזרה בתשובה ועזבה אותו. היה כל מה סביב זה, ולא נתפס. מצד שני, ההוא אמרו לו כמה מילים, הלך וכן חזר בתשובה. וזה מה שאמרו חווה בלידת קין, ותאמר קניתי איש את השם. לרמוז כי ידוע כי חווה ולאה שתיהם בבחינת בינה, ונקראת אימה לאה כאן הודעה אצלנו ורמזה לומר כי תיקון שלמות אותו שורש של קין יהיה יששכר, הנולד על ידי אותה הקנייה שקנתה לאה מן רחל את יעקב על ידי הדודאים. כמו שאמר כתוב כי שכור שרתיך בדודאי בני ונולד הבן הזה, והיה חלק השם מצד הקדושה והיינו מצד הטוב, וזה שאמרה חווה קניתי איש את השם והוא יששכר, ולהיותו היינו לפי שקין מבחינת נפש דאצילות הנקראת עשייה כנזכר לאל, יש בו אחיזה לקליפה וזוהמת הנחש כנודע, ולכן עשיו שהוא הנחש נאחז בהם בנפשות של קין ונקרא עקב עשיו, כי הם בעשייה נקראת עקב, ויעקב חטפם מעשיו בסוד מה שכתוב וידו אוחזת בעקב עשיו, ואחר כך נולד יששכר מבחינת הנפש הזו. ואחר כך מבחינת עקב זה נולד רבי עקיבא בן יוסף ונקרא על שם העקב הזה כמו שרמזנו בדרוש שקדם ממה שכתוב במדרש רות מהזוהר, כי יששכר הוא רבי עקיבא, כי ירד ברבי עקיבא חלק מנפש קין שהיה ביששכר, לכן ימו יכל לדרוש תילי תילים. אחר כך באו נדב ואביהו וקיבלו את הנפש דאצילות מצד הטוב של קין, וזה סוד מה שכתוב הבכור נדב ואביהו.
אלעזר ואיתמר. ביקשו בזוהר הרמות דאבה לממר ואלעזר בתוספת ו'. אך העניין שבא לרמוז כי קין בכורו של האדם הראשון, הנה הבכור הזה שהיה בכור ראשון שקדם בעולם שהיה קין, הנה הוא נגלה בנדב ואביהו. אבל אלעזר ואיתמר הם משורש אחר, ולכן הוא נזכר תוספת ו' באלעזר, שלא להכבירו עם נדב ואביהו. זה שתי בחינות שונות. נדב ואביהו זה בחינה אחת, אלעזר ואיתמר בחינה שנייה. לכן באלעזר אין ו. אומנם נדב הייתה רוחו לבד מבחינת נפש קין כמקמן, והנה סוד הפסוק שדוד המלך שהייתה נפשו משורש קין אמר ורוח נדיבה תשמחני, שאצל נדב, נדיבה משון נדב, שנדב היה רוח משורש הנשמה שלי, אבל נפשו של נדב, אגב נדב גם מתגלגל בשמשון הגיבור, ששמשון נקרא בדן, ובדן זה אותיות נדב. אבל נפשו של נדב הייתה משורש זקנו, עמינדב אבי אלישבע אמו, ולקח ממנו 3 אותיות האחרונות, והם נדב. אבל אביהו היה נפשו ורוחו מנפש שקין, ולכן נקרא אביהו, לרמוז כי כל בחיותיו הם מן קין, שנתן נפש אדם עצמו, ונקרא אב לכל העולם, וזה אביהו, הוא מאבא שלי. כי הנה הוא עצמו בחיית אדם, אבי כל העולם. וזה סוד מה שכתוב, אנחנו נותנים לנפש אדם, הנדרש על נדב ואביהו, הם שביקשו לעשות פסח שני. כי נדב ואביהו הם נפש אדם הראשון ממש, האמנם נפש אדם לא הייתה בו מבחינת נפש אדם, רק חלק הרוח שבו בלבד, מה שאינו כן באביהו, שכל חלקיו, הנפש והרוח שלו היו מנפש אדם, לכן אמר לנפש אדם, ולא אמר לנפשות אדם בלשון רבים. כי עיקר הנפש אדם הוא באביהו לבדו. והנה הנפש של אביהו נמשך משורש נחשון אחי אמו, היינו נחשון בן עמינדב שהיה נשיא שבט יהודה, כי גם הוא משורש קין. תראו, אז שורש קין הוא היה לו את האומץ לקפוץ לתוך המים ולקרוע את ים סוף. הנקרא נפש, ולכן נקרא אחיזת זוהמת הנחש באדם הראשון היה בנפש דעשייה, לכן נקרא נחשון, כאילו נחש קטון. הוא לקח את הנחש הקטון הזה ועשה את זה בקדושה. מעניין הוא כי הנחש העליון מסיר ומסלק 2 המוחין דנוקבה שהם 2 פעמים אור כמובן אצלנו. בכוונת פסוק ואהבת את השם אלוהיך, ואהבת זה גימטריה פעמיים אור. כן, 207, 414. והם בית פעמים אור בגימטריה נחשון. להראות כי נחשון מעשיו הטובים החזיר את 2 פעמים אור בנוקבה. וכאשר עוד נתגלגל הנפש של קין בישי אבי דוד, אז נתקן לגמרי מבחינת הנפש של קין, כי הוא היה אחד מאלה שמתו בעטיו של נחש, ולכן נקרא ישי גם בשם נחש, כמו שאמר הפסוק אשר בא אל אביגיל בת נחש. מי זה אביגיל? באמת בת ישי. למה קרא לו בת נחש? שהייתה ביתו של ישי נקרא נחש מכיוון שהוא מת בעטיו של נחש. אמרו רז"ל, בת מי שמת בעטיו של נחש, תרמוז כי ישי גמר לתקן כל זוהמת הנחש שהתערבה בנפש זו של קין. אך עם כל זה מת בעטיו של נחש בחטאו של אדם, כי זוהמה זו לא יתאר עד שיבוא המשיח צדקנו, יבוא אליהו הנביא וכו' וכו' ויתארו את העולם, ואז בישי נשתם לגמרי הנפש של קין יותר מבנחשון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לפיכך